בעצם חולצה של... הכל זז, בלחוש, לא בעצם, כי ההוויה היא לא זזה מבחינת ההוויה. בסדר, לא, אבל אני רוצה שתבין, נכון, אתה רואה? ההוויה לא זזה, הוא בעצם בא נגיד לי, אני נפרד מההוויה. זה השכל של ההוויה לא זזה. לא, לא מסכים איתך, ההוויה זזה, כי אין מקום שאין בו ההוויה. אוקיי, אוקיי, זה באמת משהו ש... זאת אומרת, אבל איך יכול להיות, אם אין מקום שאין בו ההוויה, אז איך אני קיים? אז איך השינוי? זה שאלה אחרת. בעיקרון, בפשיטות, אין שום מקום שאין שם מציאות. זה ברור, כל מקום המציאות קיימת, נכון? אבל אם אין שום מקום שאין שם מציאות, זה אומר שאתה לא באמת קיים כנפרד. כי מציאות היא בתוך מקום, כאילו ברור שאין אין לא, לא, מה זאת אומרת, המציאות היא בתוך מקום. כי המציאות זה מקום, זאת אומרת, המציאות אחד המרכיבים שלה זה מקום. כל מה שאני אומר מציאות, הכוונה זמן למקום ביחד, אף פעם אתה לא יכול להגיד מציאות רק על מקום. לא, לא, לא אמרתי על מקום. אמרתי שמציאות מורכבת גם ממקום. זה כמו שאני אגיד לך לדוגמה, בוא ניקח אותך, נפרק אטומים, הגענו בסוף לאיזה משהו, שהוא נמצא בכל הצורות באופן שווה. בכל הצורות במציאות? מה שאתה רוצה, יש, ואז תגיד, כן, אבל הוא לא נמצא בתודעה שלי. מה שאמרתי, הוא לא חומרי. נפרק את התודעה שלך, נפרק את זה, בסוף נגיע לראשון, שהוא נמצא בתודעה ובחומר. אה, אוקיי. נכון? כי מה אמרתי? אמרתי, כן, נגיד, אבל זה לא חומרי. בסדר, אומר. בוא נפרק את הלא חומרי, נפרק את החומרי, בסוף הגענו להוא שבו אין, שהוא מהווה את החומרי ואת הלא חומרי. והוא נמצא תמיד בכל מקום, בכל זמן. נכון. נפרק את הכל, נמצא את החומר שממלא את הזמן, נמצא את החומר שממלא את המקום, הגענו לראשון, למציאות, למצוי הראשון. אולי גם אותו נפרק, אבל הגענו לאחד שנמצא במקום בזמן. והוא נמצא בכל מקום, בכל זמן. ולכן, למרות שאתה בטוח שזה, אתה זזת, לא, לא, זה מקום זז. כאילו רוצה לזרד את זה, זה מציאות זזה, זה לא אני זזתי, זה מציאות בצורת אני שזזה. לא, אני חווה את המציאות. מציאות בצורת אני עושה שמה שאתה רוצה. אתה גם עכשיו תבין שהאני הוא צורה של משהו אחר, הוא ביטוי של משהו אחר, הוא זרוע מבצעת של משהו אחר. אז מה שאמרתי, שכל האני, ההוויה של האני שלי זה לא אני. לא, כי אתה אומר את זה לא נכון. זה לא, ההוויה שלך היא מה שאתה לא, אבל ההוויה של, אבל ההוויה של מה שאתה לא, זה גם אותו אחד. ההוויה שלך היא מה שהוא לא אתה ולא לא אתה. נכון. ההוויה שלי היא לא אני, זה לא נכון. ההוויה שלך היא לא אתה והיא לא לא אתה. משהו אחר. נכון שהיא לא אתה. לא, היא לא רק אתה. היא גם אתה וגם לא אתה. ההוויה שלך היא גם אתה. זה מה שהיה חסר לי, כי אמרתי רגע, אבל אם ההוויה שלי נפרדת ממני, אז היא לא ההוויה. כי ההוויה צריכה לקבל. ההוויה שלך? יש אתה, יש לא אתה, יש לפני כן משהו שאין בו אדם לא אתה. הוא ההוויה שלך, ההוויה של מה שאתה בא. זה אתה בצורה אחרת. טוב, מה הבנו? זה לא מוכר. בכל זמן יש זמן, בכל מקום יש מקום, הספייס נמצא, אין דבר שיכול לגרום לכמות המקום ביקום לקטון. כמות המקום היא אינסופית ושום דבר לא יכול לגרום לכך שיהיה פחות מקום. נכון? באנלוגיה שנתת לגבי האצבע והגוף, אמרת שלמעשה הגוף זז, לא האצבע. אבל כשהוא זז, אז מה... הוא האצבע... לא, אבל הוא כולו זז. הוא כולו? כן. כדור הארץ הזה כולו הוא האצבע של הגוף הכללי שבו שכל הדברים זה רק האצבעות שלו, שכל הדברים זה רק הצורות שלו. ועוד פעם חולד? זה ציפורן, זה אצבע, זה יד, זה גוף, זה חדר, זה עולה כדור הארץ, זה מקום, זה זמן, זה הוויה. זה אלוהים, הבנת? עכשיו, שאתה אומר אני, אז אתה אפילו לא תראה, שאתה אומר אני, אתה מתכוון הגוף, תודעה. כן. שהאצבע אומרת אני, שהאצבע אומרת אני, נגיד שהיא אומרת אני, היא מתכוונת היד, הגוף, תודעה, נגיד. הציפורן, אבל הציפורן, אבל הציפורן צריכה להתכוון, האצבע, היד, הגוף. עכשיו, מה אני בא לחדש לך? שכשאתה אומר אני, תבין שזה הראשון, האלוהים, המציאות, זמן מקום, תודעה, גוף, וכו'. זה כל מה שאמרתי. וזה קוראים לזה, איך קוראים לזה? להיות אלוהים.
מה זה להיות אלוהים? עכשיו כשתגיד אני, תתכוון הראשון שמצמצם את הזמן ואת המקום, שעושה זמן ומקום, כל הזמן, כל המקום, שאחראי לכל מה שקורה, שאני חלק ממנו. כמו נגיד שאתה עובד באיזה ארגון, לדוגמה, אתה עובד באיזה ארגון, ואז אתה אומר, כאילו כשמדברים על הארגון, בעצם מדברים עליך, נגיד, זאת אומרת, אני אביא לך, אתה מתכוון לומר, הוא איש מחירות השני אביא לך, נגיד, השליח אביא לך, אתה לא מתכוון, אבל אתה עדיין אומר אני. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון הארגון שאני אחד ממנו. נכון? כן. כי הוא יודע, איך הוא עובד. כי הוא יודע שהוא חלק במערכת. אנחנו עדיין לא יודעים. לא, אתה יודע שאתה חלק מהמציאות, אתה רק מתכחש לכך. אתה לא יודע שאתה חלק מהעולם. תראה, אתה, הנושא פשוט, הבן אדם בטוח אומר, מה זאת אומרת? זה אני מחליט אם לזוז לפה או לשם. לא, לא. המציאות מחליטה לך אם לזוז לפה או לשם. אתה, המציאות מחליטה כולם לזוז שמאלה, כולם שזה שמאלה, כולם שזה ימינה, כולם שזה ימינה. זה מה שהבן אדם מתנגד לזה. רגע, אבל אתה מתנגד לזה, הוא אומר, לא, אני... כל מה שבאתי להגיד לך... רגע, אבל גם המציאות מחליטה שאני ארגיש שאני עושה את זה. נכון, לא... לא, יש פה אין שם מתנגד. לא איך אני... אתה חווה את זה שהמציאות היא זאת שמחילה את כל העסק? מה אתה מתנגד? לא, אני לא עושה. רק תראו, יש שכל, אבל לא הרבה. גם כמו קודם שתהיה אתה בעצמך. מה אתה בעצם שואל? תכף, סבין למה אתה שואל. אתה שואל שאלה פשוטה, אתה אומר, למה אני אומר שאתה לא מסכים לזה להבין שהמציאות מזיזה אותך, אבל זה המציאות, היא מחליטה שלא תבין שזה היא. נכון. אבל השאלה הזאת נובעת, מה התשובה לשאלה הזאת? כי המציאות רוצה שנגיד לך את זה. כאילו, אם באמת היית חושב בחוויה שלך, המציאות רוצה שאני לא יבין שהיא עושה, אז לא היית שואל למה אני אומר. נכון. אז זה עוד פעם השקר, אני מוכן לקבל את זה, אבל לא אתה. אפשר להגיד שאם היית מבין באופן מלא, אם אתה מבין באופן חלקי, אתה עדיין, השאלה הציגית. נכון. לא, מה זה? זה נקרא שלא הבנת, זאת, זה נקרא שלא הבנת. שאם כל כולך היית בחוויה שהמציאות מחליטה את הכל כל הזמן, אז לא שייך לשאול למה אני שאלתי, למה הוא שאל, למה אני אמרתי, זה הכל. נכון. מה הבנת את? עד כאן. מה שבא לך? שהבנתי זה ש... שבעצם אני שלי, הגוף שלי, זה כמו שאני לוקחת אצבע, זה, אז נגיד, אם האצבע אומרת אני, זה בעצם לפעמים שהיא גם, זה היד, זה הגוף, זה התודעה, וזה, זאת ענה. ויכול להיות, ויכול להיות שהאצבע, כשהיא תגיד אני, היא תתכוון ישר לגוף. יכול להיות. יכול להיות, לא חייב לעשות את כל השלמים. יכול להיות שהיא תגיד, אני יום אחד תתכוון בכלל לבלי, ותלגע לך בשרשרת. לפעמים בן אדם אומר, למה האצבע שלי זזה בלי שאני רוצה? כי האצבע החליטה שהיא קשורה ללי וקשורה אליך, לא מתייצת. אוקיי. זה אותו דבר, גם לגבי אני, שאני אומרת, אני, יכולה להתכוון גם אני, וזה גם החדר, וזה גם כדור הארץ, וזה גם מקום בהזמן, זה גם מהוויה, זה בעצם להתכוון בראשון. אבל זה באמת ככה. וזה באמת ככה, אבל. אתה אומר. מה זה אני אומר? אתה לא יכול לחשוב אחרת. מה? בגלל שאנחנו חושבים אחרת. אתה לחבוט את זה. אתה רק לא זוכר את זה. יכול להיות. אתה רק לא חושב על זה. אתה רק, זה דבר אבל בסיסי. אני הסכמתי לריס את זה לשכרה הזאת? לא הסכמת. אתה מסכים כרגע. מסכים. כרגע. לא מסכים, אתה רוצה כרגע. נכון, נכון. אתה כרגע רוצה שתהיה ישות. הם רוצים. אתה, או המציאות רוצה. זה אתה, ידידי. המציאות גם רוצה וגם לא רוצה? יכול להיות? היא רוצה שלא תדע, והיא רוצה שתרצה לדעת. אוקיי. היא רוצה את כל, את סך כל החבילה. זה מה שאני מרגיש. כן, היא גם רוצה שלא תדע, והיא גם רוצה שתרצה לדעת את מה שאתה לא יודע, וגם לא תדע, וכו' וכו'. היא רוצה בעצם את הכל. בוא נקרא את הטקסט הזה עוד פעם, כדי שתראו שהכל היה כתוב בפנים. ומי שיתבונן עוד יראה, קרא אתה, צאת? ומי שיתבונן עוד יראה. מי שיתבונן עוד יראה, כי אין שום מקום שאין בו מקום, ואין שום זמן שאין בו זמן. יפה. זה כאילו מה אמרתי לך? אמרתי לך דבר פשוט, כאילו אתה אפילו מבין מה זה אומר. שוב, בכל מקום יש מקום, בכל זמן יש זמן. אוקיי. יש בזה ספר, למה אמרת את זה? זה עם זוזבר גם? לא, כי מאחר שאתה בתוך המקום והזמן, מאחר שאתה בתוך המקום והזמן, ובכל מקום יש מקום, בכל זמן יש זמן, אז המילה זה אומר שאתה לא קיים.
אתה מבין? עוד פעם. מאחר שבכל מקום יש מקום, אתה בתוך המקום, אז זה אומר שגם בתוכך בכל מקום יש מקום. זה יותר ככה להבין. כן, אבל זה שאני לא קיים. זה כאילו אתה לא קיים. להגיד שבכל מקום יש מקום זה להגיד שאתה לא קיים, זה להגיד שאין שום דבר מלבד המקום. אבל זה נניח שאתה לא מבין. נניח. בסדר, אז בוא בפשיטות. ואתה אומר, לא, זה אני זז. אבל אם אני אומר לך שבכל מקום יש מקום, ואתה בתוך המקום, זה אומר שגם בתוכך יש מקום. נכון. אם בכל מקום יש מקום, ואתה בתוך המקום, אז גם בתוכך יש מקום. בכל מקום בתוכך יש מקום. זאת אומרת שכשאתה זז, זה המקום זז. זה אני מבין. יפה, אם אתה. אבל אם באמת בכל מקום בתוכך היה רק מקום, אז לא היית אתה. רק מקום? אבל ואם לא, ואם אין רק מקום בכל מקום בתוכך, אז זה לא נכון לומר שבכל מקום יש מקום. נכון, כי יש גם מקום וגם אני. יפה, זה נקרא שאלת הצמצום. יפה, אבל זה אחר כך. אז הבנת, בכל מקום יש מקום, בכל זמן יש זמן. ואני של האדם... נע בתוך המקום והזמן. זה בתוך הזמן והמקום. כן. ולא בהכרח זמן במקום חומרי וממשי, אלא זמן במקום באופן כללי, ששום דבר לא יכול להיות בלי זמן במקום כלשהם. כי גם אני תופס מקום כלשהו בתוך המציאות כולה, והוא קיים בזמן כלשהו וכו'. כן, כי איך שלא צורף את הגלגל, אם יש מציאות וגם אתה קיים, אז אתה חלק מהמציאות, אז אתה תופס מקום במציאות. אוקיי, וזה בעצם אומר. זה בעצם אומר שלמרות שלאדם נדמה שהאני שלו הוא ישות עצמאית, הרי שהמקום והזמן ממלאים את האני של האדם. ראית? ראית? כתוב, יפה. או במילים אחרות. או במילים אחרות, המציאות ממלאת את האני של האדם. וגם נדמה לאדם שהוא ישות עצמאית שנפרדת משאר הדברים, הרי שבפועל המקום והזמן והמציאות הם ממלאים את האדם עצמו, ואין שום מקום וזמן שאין בהם את המציאות עצמה. אז למה זה רק נדמה? רגע, אין שום מקום וזמן? זאת חושב, למה נדמה? שאין בהם את המציאות הזמן. כי בפועל, אתה כשהלכת ברחוב פעם האחרונה, לא אמרת זה המקום זז. אמרת זה אני זז. נכון. אבל אז נדמה לך שאתה ישות עצמאית. אתה אומר, לא, זה אני זז, וזה הרכב עומד פה, ואני זז. כאשר בעצם מה קורה? שבעצם מה קורה, אם מאחר שאתה מבין שאין שום מקום, שאין במקום, אז המילה זה אומר שזה לא הרכב עומד ואתה זז. זה המקום זז. ואז מה אני... חלק מהמקום זז, חלק מהמקום לא זז, אבל זה מקום שזז. מקום שזז, ואז מה, אני חווה את המקום שהוא זז? לא, ואתה חווה את עצמך כנפרד ממנו שזז. הוא והוא עושה שתהיה אתה ושאתה חווה את מה שאתה חווה. שאלה למה? לא, למה כתוב? קודם כל תבין, תתבונן קודם כל. לא, זה... לפני למה הוא עושה, קודם כל תבין מי עושה. בסדר? כן, אבל כתוב פה, בעצם אותך. אתה מבחינתך הולך ברח אני כבר התחלתי ללכת ככה. לא, אתה הולך, נו. שמת לב מה אמר? אני כבר התחלתי ללכת ככה. אני התחלתי ללכת ככה? שאמרת, אני לא התכוונת למציאות. אמרתי, התחלתי, זה לא שחלקית, לא אמרתי מלא. אני יודע, אני לא אמרתי שלא... לא, לא אכפת לי מה התחלתי, אמרת...